שלום לכולם, כאן עמית אופיר, ואני רוצה להראות לכם משהו שנתקלתי בו כאן בחדר מדרגות, במרכז מסחרי, רגע לפני שאני יוצא לצילומים של קורס לימוד הציור שלי על חלוקי נחל. תראו איזה יופי, אנשים משתמשים בציור בשביל לתקשר עם הסביבה. הנה אתם רואים פה בוטיק של שוקולד עם גיטר שמצוירת באלכסון, ובקצה שלה יש כמו חץ קטן לכיוון ההכוונה. הציור הזה בעצם המטרה שלו זה לכוון את התנועה, לכוון את האנשים שידעו איפה נמצא הסטודיו הזה, הבוטיק הזה. שימו לב שהגיטרה הזאת היא בצורה של משולשים, יש שם ריבועים. אני אלמד אתכם לצייר את הגיטרה הזאת בהמשך. שיהיה לכם אחלה יום ותמשיכו לתקשר עם הסביבה בעזרת ציור.